פלוטו, דלתא אלפא סיירו. דלתא אלפא סיירו. בוקר טוב, 1000 צומת מגידו על הנתיב לשדה תימן דרך החוף. דלתא אלפא סיירו, שלום, תפס 3 עירון, הלחץ 2986. 986, אתה נשמע 3, עוד פעם בבקשה. איך מקבל אותי עכשיו דלתא אלפא סיירו? עכשיו יותר טוב. תפס 3 עירון לפי 86. לפי 86, 3 לעירון, דלתא אלפא סיירו. דלתא אלפא סיירו, קל 5122. 5122, דלתא אלפא סיירו. טוב, אפשר כבר להתחיל את הפרט. השעון אין לנו? שיט. בוא נשים פה. איזה קטע. סידרתי אותו והכל. בסדר, עשיתי סטארט. תזכור סטופ, כן? סטארט. אוקיי. איזה דבר גדול זה. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run. אמר לי 2.5 אולגה. אני ממשיך לפי הנתיב, בסדר? רק כשאני מגיע לאולגה אני מתחיל להנמיך. לא. לא, אתה יכול כבר ל-2.5. כן. אחרי שאתה עובר את עירון. הבנתי. עירון 3 ובהמשך מנמיך. הנה, עירון אני לא צריך לתווך לו כי הוא נתן לי כבר. הוא רצה לחסוך את הקשר. כן, כן, כי יש לו גם טרנספונדר. אז 2.5.3. טוב. 2.5. לא, טוב, אנחנו בסדר, אבל בוא נעשה את זה. סטארט, עוד פעם. לי כנראה. מטר ירון קיבלתי, 2005, יכול לתפס צפון על הנטופן. With you, I wanna stay with you. I wanna stay with you. אחד עצל צהר לירות, א' מזרח מרבי 2000, הרב לא סגירת הדרון. 2-7. וא' מערב. זה מה שאתה רוצה, שמר לי כיוון א' מערב בשימור של ידי מטוסי כיבוי שחוצים אותה. סיימת את היציאת כיוון, אתה יכול להוליך, לתקן איזה מעלה שתיים. כן, ברור, ברור, זה מה שהבוחן יבחן אותך, כן? לא המצאתי. מטר ירון תתקן צפון על הדיקת בית נטופה שלא תיכנס לסגירת הבלון. איך זה? זה כיסה על המסתות לה. ונתקן עוד שמאלה.
לוטו דלתא אלפא סיירה 2500 אולגה. דלתא אלפא סיירה 800 פלג. 800 פלג, דלתא אלפא סיירה. צ'רלי הקוטל באזור 13 מטפסים גובה 5, נקרא לך גובה 5 מעל אוויר. צ'רלי קוטל רוט. אז כיוון 189, בוא נגיד לך 90, מנמיכים. בוא נלקח קודם כל, זה 180, זה 190. בוא נלמיד. Ladies and gentlemen, we are descending to 800 feet. On your left, you can see the city of Netanya. Was it Inversia? How was it? Damn. Inversia. מנה מאוד, בוא נכין את פלמחים. מעולה. אנחנו אומרים לנו פלג בעצם, פלג. פלג אמרנו זה השוברי גלים. לוטו דלתא אלפא סיירה פלג 800. דלתא אלפא סיירה 800 עליונה. 800 עליונה דלתא אלפא סיירה. טוב, צ'ק ג'יירו, סאוט, סאוט, בסדר גמור. מהירות, ירוקים. דלת, קול, בסדר. עלי גבה שלנו זה וינגט. שמו גובה. אני אחפש לי שדה, אם אני... איפה אני עכשיו? שדה טוב. צ'רלי יוטל צ'רלי, האם א' מערב פנוי? יפה. צ'רלי יוטל צ'רלי, א' מערב עכשיו פנוי, חיובי.
דלת על חסר, הפלמחים 135.55 להישמע. עובר לפלמחים, תודה רבה להישמע. פלמחים, דלת על חסר. דלת על חסר, הפלמחים שם. שלום, מתקרב תליונה 800 לשדה תימן. דלת אלפה סיירה 800 נטעים, הלחץ 2986, תקיר 24 יורה. 24 יורה, 2998, 800 לנטעים. דלת אלפה סיירה. דלת אלפה סיירה 2986. 2986, דלת אלפה סיירה. טוב. צ'רלי גולף דלתה, מה המהירות המקסימלית שיכול לשמור? 90. עכשיו, לנטעים. דלתא אלפא סיירה, תוכל לשמור 90 קשר? חיובי, אני אשמור 90 קשר. קיבלתי, תודה.